what is it from your experience, not a lot of experience, but what is your experience, the difference between dating someone who's Israeli and someone who's not Israeli? As I said, I don't have that much experience with not Israelis because I get to meet much more Israelis than when you're traveling, than foreigners. When I traveled, I think the experience is different because when you travel, the people you meet are tourists and they're much more open. They're much more they're in a trip and they enter to a different mood. So you are much more relaxed and open to new experiences and the people who travel there. So just for traveling, you didn't really live somewhere exactly. So it's, Exactly. Okay, fair enough. הייתם בחו"ל. יצאתם עם בחורות בחו"ל. אני מניח שאתם בעניין בחורות. My gaydar tells me so. אנחנו ביוני בתאילנד. אוקיי, יצאתם עם בחורות שם, נכון? כן? מה ההבדל בין בחורות איפה שהייתם ופה? כאילו דייטינג. הן יותר קשות להשגה. ישראליות יותר קשות? למה? מה יותר קשה? זה בגלל הדת, זה שטויות כאלה. כן? זה בגלל כאילו להיות מסורתית כזה? לעתים לא כאילו, לא... כן, אני לא יכול לעזור לך, יש לי קפה. כן. מבקש מהשתי דצמים. אין לכם מה עוד להגיד על זה? בסדר. לא, שאלה קשה. שאלה קשה. דייטינג, אתה יודע מה זה? דייטינג, כאילו באנגלית? לצאת עם מישהי. אוקיי. דייט. אם יש הבדל לצאת עם מישהי פה בישראל, ישראלית, או מישהי מצרפת? בטח. נו, מה ההבדל? פה זה זיוני שכל כמו שאומרים. זיון שכל? כן, זיון שכל. נו, למה? תן דוגמה. לדוגמה, אתה רוצה ללכת פה ושם, והיא אומרת כל פעם, לא, אני לא רוצה, אני לא זה, אני זה מתווכחת, בחו"ל זה לא ככה. יותר איזי, זריזים, ישרים, ישרות. השאלה, האם יש הבדל, אז היית בדייט עם מישהי? מישהו, ישראלי וגם מישהו מחו"ל. ומה ההבדל? האמת שהאטיטיוד, הכל. תסביר מה זה האטיטיוד הישראלי. אתה מסביר לאנשים בחו"ל. אז מה זה האטיטיוד הישראלי והאטיטיוד הלא עזי? לדעתי בחו"ל זה יותר מנומסים, זה לא ישראלי פשוט. תן דוגמה של משהו ישראלי, להסביר. כמו מישהו שמפריע באמצע הסרטון, כאילו. לישראלים יש חוצפה. כן. לאמריקאים יש יותר נימוס. אוקיי, מה אתה מעדיף? יותר מנומסים. יצאת עם מישהו בחו"ל? לא יצאתי עם מישהו בחו"ל. השאלה זה כאילו מה ההבדל עם דייט פה ודייט בחו"ל? אני לא יכולה, כאילו... זה חייב להיות... לא, אני... דייט לא היה. לא הייתי בדייט בחו"ל. כאילו הייתי בדייט בחו"ל עם מישהו ישראלי, זה לא נחשב. זה לא נחשב בכלל, לא. הייתי בדייט בארץ עם מישהו מחו"ל. אוקיי, נו, כן, הייתי בהרבה דייטים כאלה. אוקיי, נו, ומה ההבדל בין הגבר הישראלי והגבר מחו"ל? אוקיי, אז גבר מחו"ל הוא פחות תכלסי כזה, גבר ישראלי זה כזה, יאללה, בואי נצא וזה, וגבר מחו"ל רומז... תני דוגמה לאנשים בחו"ל שהם לא מבינים מה זה תכלס. האמריקאים. לא, כאילו, לתת דוגמה של משהו שקרה. משהו שקרה, מישהו שרמז לי שהוא רוצה לצאת איתי במשך חודש וחצי. ולא הבנת. ופשוט, כאילו, בסוף איזה חבר שלו בא אליי ואמר לי, זו הדרך שלו להתחיל איתך, ואני כזה, אוקיי. ומה גבר ישראלי היה עושה? גבר ישראלי פשוט מגיע אליי ואומר לי, בואי נצא, כאילו, למה לבלבל בשכל? סבבה, אוקיי, מה עוד? מה עוד שונה? אולי אלה מחו"ל היו יותר רומנטיים? לא בניסיון שלי. לא. טוב. פחות אגרסיביים? הם פחות אגרסיביים, אבל מצד שני, אני מעדיפה גברים ישראלים, כי הם פחות, כאילו, את יודעת מה הם רוצים ממך, כי גברים, לא, מהניסיון שלי, אמריקאים ואירופאים למיניהם, הם כזה משחקים אותה, כאילו הם נורא רגישים, אבל בתכלס הם לא. אז עדיף לדעת שפשוט הוא לא. הוא לא, כן. Okay, so the question is, what is the difference between dating somebody who's Israeli and dating somebody who's not Israeli, from your experience? I'm thinking. Okay.
definitely different. Okay, what was different? I think that when you date an Israeli, you have a different sense of communication, or a different sense of common ground. Okay. Can you give me an example? It's more like meeting an Israeli, not dating, just meeting an Israeli word. You know, just meeting randomly. You just feel more of a connection. You feel more of a connection. You feel more of Israelis usually communicate in a very direct way, so it's even, you know, it's part of the language. Even the way we structure sentences is more direct than when you speak English to somebody. So just being able to speak Hebrew makes the whole connection, I think, a little bit different. Not, you know, being able to speak your mother tongue. And I think the conversation usually starts differently when you date an Israeli. Like what? Like, I love how she's laughing. Yeah. Yeah, because he's married to me and my mother tongue is not Hebrew, so that's funny that See, I knew I was going to cause a problem. I knew it. What's your first language? English, so Okay. it's just funny that Okay. you'll find it easier communicating Hebrew. So. Can you give me an example of something you found? Well, no, forget about Hebrew, but even just the cultural stuff. I tell you what the difference is. When you meet somebody who's not your mother tongue, who speaks a different language, you get married. That's what happened here. השאלה זה כאילו, אם יצאת עם בחור, כאילו, לדייט. לא. לדייט? לא קרה לך אף פעם? לא. רק אני פה. יודעת בדיוק מה אני רוצה, אני לא הולכת לחפש דייטים בחו"ל. שגרת בחו"ל. הייתי גרה בפולניה, ברור שיצאתי. ברור, אז מה ההבדל בין בחורים שם ובחורים פה? בדייט. איך קוראים לזה? בדייט? המנטליות. נו. זה משהו אחר. תסבירי. שם צריך לעבוד יותר, פה ישר רואים אותך, רוצים להשקיף. ככה, מה לא? אז הם עובדים יותר קשה בפולניה? אני אגיד לך משהו, קודם כל, בגיל 16 וחצי אתה לא יכול להשוות גיל 16 לגיל עכשיו. בסדר, הגיוני. הגיוני. אז מנטליות אחרת, גוונים של צבעים, אור, שונים, יותר חמים, כאילו, האנשים פה בארץ. So, have you ever dated somebody outside of Israel? Yes, American. Okay. And what is the difference between dating someone inside Israel, or somebody who's Israeli, and somebody who's not Israeli? אפשר בעברית. אוקיי, סבבה. אז ההבדלי תרבות, כאילו בהתנהגות, היה הרבה דברים שלי הם רגילים, ובא נגיד פגעו. כן, דוגמה. היה מתי שאמרה לי שהיא מעדיפה שאני אשקר לה. כמו מה, תן דוגמה. דברים, מה, וואי, אני לא זוכר. אבל היה כמה דברים שאמרה, עזוב, פשוט אל תגיד את האמת. כאילו, היית דוגרי מדי, כאילו... כן, כן. נגיד היא שואלת איך אני נראית, ואומרת, בסדר. לא, נגיד, אני חושב שזה היה בעיקר סביב בנות אחרות. אוקיי, אז אמרת משהו על בנות אחרות. כן, אם הייתה שואלת, אז כן, הייתי אומר. אוקיי, ואם ישראליות זה אחרת? מה שאני מכיר, תלוי, כן. כן, אבל אחרת. אוקיי. היה הרבה עניין, טוב, זה גם סביב כזה נימוס וכזה עם חברים יותר, שכזה היו אומרים דברים שכאילו יכולים לפגוע. תן דוגמה. טוב, היא הייתה חצי מצרית, אז חברים שלי חלקם היה סביב ערבים קצת, לא שהם גזענים, אבל יש בארץ את הביטוי על משהו שהוא ערבי, כאילו, אז נגיד לא שמים לב, כאילו פשוט אומרים את זה, אז נגיד כל... מה היו אומרים? לא זוכר. משהו גזעני, כאילו. זהו, זה לאו דווקא גזעני, זה פשוט... היא הרגישה סוג ב' בארץ, זה היה קשה. כן.
אבל זה לא קשור נראה לי לישראלי או לא ישראלי. איפה הכרתם? בניו יורק. השיחה פחות זורמת, כאילו? השיחה פחות זורמת. בגלל השפה, כאילו? כן. כזה לא... עם ישראלים יודעים מאיפה באת. הכל כזה טעם שורשים. You want me to come to amazing places like this and ask people your questions? Please donate to the project. It really helps me get to places like this.